מיד כינס המלך את כל היועצים והחכמים לישיבת חירום, וכך ישבו 7 ימים ו7 לילות. עד אשר בלילה השביעי קם זקן היועצים, שהיה גם קוסם גדול, ואמר: עוד לא אפסה התקווה. ילד קטן אחד יציל את כל הממלכה הרחבה שלנו. אבל כיצד? שאלו שאר היועצים, יוכל ילד קטן אחד להילחם במכשפה האכזרית קקפוניה? בעזרת ניגון הלב, השיב זקן היועצים. עלינו למצוא את הילד בעל ניגון הלב, ולשלוח אותו אל ארץ הצלילים הקסומים, לשם הוגלו כלי הנגינה. אך יש למהר, פן יהיה מאוחר. ניגון הלב